שנמקום. שעכשיו תלמד בעברית. You need to teach him in Hebrew. Yeah. אגוש, אדרק, אוליבה, רק, לא, אגוש, ימינה, שמאלה. Okay. And 1, 2, 1, 2, 3, and 1, 2, 3, 1, and 1, 2, 1, 2, 3, the Hebrew, and 1, and go. הריקוד הוא תפילה מתוך תהילים, כאייל תהרוג, לא עם פי, עם עין, עין. חצי שנייה, היא הספיקה לעשות גם יוגה, להכין את עצמה ולבוא לרקוד. הלוואי עליי ככה. מי זאת מלכת סוניה? סוניה בדרך כלל זה חמולות. ויש שם גברים וכל אחד עם איזה מלחמה, אבל בסופו של דבר, זאת אומרת, יש המון, המון עניין של כוח. רוזלין. אבל בסופו של דבר מי שקובעת זאת המאמה. זאת שיושבת בצד. שקטה, שקטה, אבל כל גבר שיבוא אליי, קודם כל יקבל שתי סירות ואחר כך מתחיל לדבר. זאת המלכה הסרניה, וזה קצב, זה האופי של הריקוד גם. בלי ידיים! אחד, שתיים, ארוח!